אנחנו פותרים שאלה מספר 7 משאלון של 4 יחידות, שאלון 481, חורף 2021, זה נקרא חורף מאוחר, מועד מאוחר. טוב, נתונה פונקציה AX, אפילו נדגיש שזה כפול, גם הם נדגישו, AX כפול שורש של 12 מינוס X, ואומרים ש-A הוא גדול מ-0, יעזור לנו להקבל החלטות, אנחנו לא יודעים כרגע, אבל מצא את תחום ההגדרה של הפונקציה FX. תחום הגדרה, איזה משתי מגבלות אנחנו מכירים? יש מגבלה של המחנה, אנחנו לא רוצים שהמחנה יתאפס. אבל, ומגבלה שנייה זה שורש, אנחנו רוצים שהביטוי שבתוך השורש יהיה חיובי או שווה אפס. אין בעיה עם זה שהוא שווה אפס. אני רואה תלמידים שאומרים, אסור לו להיות אפס. לא, מותר שבשורש יהיה אפס. שורש של אפס זה אפס, זה לא טעות. שורש של מינוס, שורש של מינוס 2, המחשבון יגיד לנו טעות. אז אנחנו רוצים שהביטוי שבתוך השורש, הנה, אני כותב את מה שאני אומר. הביטוי שבתוך השורש, מה יהיה? גדול שווה 0. גדול שווה 0. איך פותרים משוויונים? על ידי הגברת הכפים, כמו שפותרים משוואות. אני מעדיף להעביר את המינוס x לצד שני. וקיבלתי את התשובה, x קטן מ-12, x קטן שווה 12. נרשום את זה ככה. זה אומר, כשנסרטט, פה יהיה 12, הפונקציה שלנו תהיה מוגדרת פה, נצייר אותה פה ולא. פה, x קטן מ-12, שם היא מוגדרת. נעבור לסעיף ב', מצא את שיעורי נקודות החיתוך של גרף הפונקציה עם ציר x, רק עם ציר x. חיתוך עם ציר x, מציבים y שווה 0. ax כפול שורש, 12 מינוס x, שווה 0, כן? y שווה 0, לא משנה באיזה צד אני שם את זה. כשיש לנו מכפלה של שני גורמים, ואנחנו משווים לאפס, אז תמיד נאמר לעצמנו, יש אפשרות אחת שזה יהיה אפס, ואפשרות שנייה שהגורם השני יהיה שווה אפס. או זה שווה אפס, או זה שווה אפס. תכלס אפשר לשים את זה גם בלי שורש, אבל בואו נראה. טוב, פה אפשר לחלק ב-A, A הוא גדול מאפס, הוא שונה מאפס, X שווה אפס, אז חיתוך עם ציר X, יש לנו 0, 0, אוטומטית ה-Y 0. אפשרות שנייה זה לפתור את זה. אני ממש עושה כמו שתלמידים לא מעטים עושים, בסדר? נעלה בריבוע כדי להיפטר מהשורש, קיבלנו 12 מינוס X, 0 בריבוע זה 0, נעביר צד שני, X שווה 12. אז היא חותכת גם ב-12, 0. בסדר? הדברים האלה לא צריך לקחת את השורש, אפילו מספיק לקחת את הבפנים של השורש להשוות לאפס. לא צריך. כי אנחנו משווים לאפס. ברגע שזה יהיה אפס, שורש של אפס זה אפס. אבל הנה, עשיתי גם ככה וגם ככה. בסדר? כל אחד בדרגתו והבנתו הוא. כי תלמידים מפתחים עם הזמן איזה הרגל מסוים לפתור משוואות. בסדר? לא באתי לשנות הרגלים, אלא אם כן יש איזה טיפ חשוב. אז אני אומר אותו, אבל מה שמגיעים לשלב הזה, להשוות לאפס, כולכם מסתדרים, זה מעלה בריבוע, זה לא מעלה בריבוע, זה לא נורא. העיקר שתגיעו לתשובה בדרך הנכונה. מצא את שורי כל נקודות הקיצון, כל נקודות הקיצון, תכף נתייחס לזה, של הפונקציה fx, וקבע את סוגן, אם צריך, הבא באמצעות a. אז כשמבקשים איתנו נקודות קיצון, אנחנו יודעים, גוזרים, משווים לאפס. אבל אני לאט לאט מתחיל להכריח את כולנו לעשות את הנגזרת כמו שאני הולך להראות. תראו, יש פה מכפלה של שתי פונקציות. זו פונקציה אחת וזו פונקציה שנייה. תגידו, יש פה שני ביטויים. אתם רואים x וזה. זה מכפלה של פונקציות. איך גוזרים מכפלה של פונקציות? שיש לי דוגמה, f כפול g. גוזרים את ה-f, מכפילים ב-g, עושים ועוד. עכשיו נשאיר את f, לא נגזור אותו ונגזור את g. זה המשמעות. אז זו פונקציה אחת, זו פונקציה שנייה. מה אומרת הנוסחה? תגזור את זה. מה הנגזרת של ה-x? a זה מספר. משהו כפול x, הנגזרת שלו זה המשהו. ax נגזרת a. כפול הפונקציה השנייה. מי זו הפונקציה השנייה? זו. שורש 12 מינוס x. ועוד, הפעם הם אומרים תגזור את זה. מה הנגזרת של זה? בוא נעשה. נגזרת של השורש זה 1 חלקי 2 שורש 12 מינוס x.
אבל תזכרו, תמיד כפול הנגזרת הפנימית. מה זה נגזרת פנימית? הנגזרת שבפנים של השורש. מה הנגזרת של 12 מינוס x? זה מינוס 1, מינוס 1. אז כפול הנגזרת הפנימית. אפשר לעשות פה כפול 1, כפול מינוס 1, או פה, אבל להבין שזה פה בעצם בסוף. זה הופך את זה למינוס. לא לגרור יותר מדי את המינוסים האלה. זו הנגזרת של השורש, מה אמרו? כפול זה. גזרנו את זה, כפול זה, כפול AX. אני תכף אביא את זה לפה, אני כרגע רוצה להראות לכם את הדברים האלה. וגם פה, צריך להתרגל, זה כפול משהו, אז זה בעצם אחד, אז יש לנו זה כפול זה, מונה כפול מונה, זה מינוס AX, חלקי מחנה כפול מחנה, 2, שורש, 12 מינוס X כפול 1. אז יש לנו פלוס, מינוס AX, חלקי 2 שורש 12 מינוס x. אז פלוס מינוס זה מינוס. אז עד לפה, מי יותר, מי פחות, מי קשה לו או לא קשה לו, אני צריכים להגיע. אבל אני באמת באמת מבקש מכם, אני הרבה פעמים פותר את השאלות האלה, על ידי שאני משווה את זה לאפס, כמו שחלקכם הגדול עושה. אבל אני לא רוצה את זה, אני רוצה, כן, איך, תלמידים, איך אתם עושים את זה ככה, אתם... לא יודע אם להכניס לכם את זה לראש או לא. טוב, אני אעשה את זה, כן. שימו לב, F tag, הנגזרת שלנו, שיש לי דבר כזה, וזה תמיד יקרה, כשיש לנו עם שורש, זה יקרה הדברים האלה, אני הולך לעשות להם מכנה משותף. זה המכנה שלו אחד, אני רוצה שיהיה להם מכנה משותף. מה המכנה משותף לזה ולזה? זה אחד כפול זה, 2, שורש, 12 מינוס x. תראו, זה, יש לו את המכנה, נכון? יש לו את המכנה, אז לא חידשנו לו כלום, אז הוא לא נוגעים בו. זה יהיה מינוס AX. אבל זה, אין לו, המכנה שלו אחד. אם אנחנו רוצים שהוא יהיה עם המכנה הזה, אנחנו צריכים לכפול אותו בזה. זה כפול זה. מה נקבל? 2 כפול A, זה שני A. מה קורה כשיש שורש כפול שורש? כפול אותו דבר. זה בעצם בריבוע. מה סגרנו? ריבוע ושורש, מבטלים זה את זה. אז ברגע שאני יודע שאני כופל את זה ואת זה, אוטומטית השורש נפל ונשאר לנו רק הביטוי שבפנים. אז שוב, 2 כפול A זה יהיה 2 A, כפול רק הביטוי הזה, 12 מינוס X. בואו נמשיך לסדר את זה. במחנה אתם לא נוגעים. במחנה אנחנו לא נוגעים. F tag. אני יודע שחלקכם עושים את זה כשהם פותרים את המשוואה, משווים לאפס. אבל תתרגלו לעשות את זה. בואו נכפול 12a, זה 24a, מינוס 2ax, מינוס ax, חלקי המחנה שאנחנו לא נוגעים בו. אוקיי. זה וזה מתחברים, זה יוצא מינוס 3a. זה וזה, 3ax. אתם רואים? זה ax וגם פה ax. מינוס 2 ומינוס 1 זה מינוס 3AX. אז הנגזרת שלנו בסך הכל זה F tag. 24A מינוס 3AX. זהו. אני רוצה שתמיד תחתרו ותגיעו למצב כזה. נשווה לאפס. ושוב, אין צורך לגרור את כל הביטוי הזה ולהשוות לאפס. מספיק רק את המונה. ברגע שהמונה שווה אפס, כל זה יתאפס. אז בואו ניקח את הביטוי הזה. אני רוצה לדעת כמה x שווה, אז נעביר אגפים. 3ax שווה 24a. תסתכלו, אסור לנו אף פעם לחלק בנעלמים או באותיות, פרמטרים. אלא אם כן אנחנו יודעים בוודאות שהפרמטר הזה, או ה-X הזה, הוא לא אפס. הוא לא אפס. A גדול מאפס. אז מותר לנו לחלק ב-A. אם אני אחלק ב-A, פה הוא יצטמצם ופה יצטמצם. קיבלנו 24 שווה 3X. נחלק ב-3, X שווה 8. יש לנו נקודת קיצון חשודה ב-8 ותכף נראה את סוגה. אבל כמו שאני אומר תמיד, בואו נמצא את ה-Y של הנקודה, כי לפעמים, לפני שאנחנו עושים טבלה, כי לפעמים הנקודה שמצאנו היא לא בתחום ההגדרה.
ואם אני, ואני לא שם לב, שכחתי, ואני אבוא לחפש את ה-Y, יהיה לי טעות במחשבון, הוא יגיד לי, יש לך טעות. ואז זה מאיר אותי. אז בואו נמצא את ה-Y על ידי הצבא. A כפול 8, זה 8A, שורש 12 מינוס 8. זה 8A כפול, כמה זה? 4. מה השורש של 4? זה 2. זה 8A כפול 2, שזה 16A. בסדר, אין פה טעות, זה בסדר. עכשיו נעשה טבלה. בטבלה מה אנחנו מכניסים תמיד? טבלה את נקודת הקיצון החשודה ואת תחום ההגדרה. אז זה ככה הולך. פה אני רושם 12, והיא מוגדרת מ-12 ושמאלה. אז פה אין כלום, לא להציב פה דברים, אין. ויש לה גם נקודת קיצון ב-8, שזה פה. בסדר? אז היא מוגדרת פה, אז אני צריך פה, בתחום הזה ובתחום הזה. פה נבחר 7, פה נבחר 9, ופה לא לגלוש, היא לא מוגדרת שם. ואני אגיד לכם למה זה מסוכן. זה מסוכן כי אנחנו הולכים להציב במונה בלבד, וזה לא יתריע לנו אם זה לא בתחום ההגדרה. בקיצור, לשים לב שאתם לא חורגים מהגבול. טוב, שימו לב, זה בפרמטרים, אז בואו נתרכז. ניקח מחשבון, תמיד צריך. אנחנו מציבים בנגזרת כדי לדעת האם היא חיובית או שלילית. במצב כזה כל הזמן אנחנו נציב רק במונה. לא רק בפונקציה הזו, בכל הפונקציות האלה של החקירת שורש האלה, יהיה לנו מחנה, והוא יהיה חיובי. כל עוד אנחנו נסדר את זה, הוא יהיה חיובי, תמיד. 2 כפול שורש, זה חיובי. אז מי שקובע את הסימן של הנגזרת, זה המונה. כשהוא יהיה שלילי, אז כל זה יהיה שלילי. כשהוא יהיה חיובי, אז הכל יהיה חיובי. ולכן אנחנו מציבים רק בנגזרת, ולבדוק אם הוא חיובית או שלילית. אז יש לנו 20, מה אמרנו? נציב 7. 24A פחות 3A כפול 7. כמה זה 3A כפול 7? זה 3 כפול 7, זה 21A. 24A פחות 21 זה 3A. 3A זה חיובי, כי A גדול מ-0. אז זה חיובי. בואו נציב 9. 24A מינוס, איפה אנחנו? 3 כפול A כפול 9. כמה זה 3 כפול 9? 27. אז מינוס 27A. 24A פחות 27A זה מינוס 3A. מינוס 3A. A חיובי, 3 חיובי, יש פה מינוס. אז זה בהכרח שלילי. אז הנגזרת פה שלילית, לכן הפונקציה יורדת. הנגזרת חיובית, הפונקציה פה עולה. אז אני רואה כבר שנקודת הקיצון היא, מה היא? מקסימום. תמיד, לפני שאני עובר לסעיף הבא, זה גם טיפים, אתם רואים, כל סרטון נותן את הטיפ תוך כדי. לפעמים קשה לרכז הכל, זה בלייב כשיש משהו. אני תמיד אחזור לשאלה, לסעיף, סיימתי אותו, כיף לי. אני אקרא אותו שוב, מצא את שיעורי כל נקודות הקיצון של הפונקציה, הוא קבע את סוגן ברבים. זה 16A. איפה זה היה? בהתחלה. טוב, תסתכלו אחורה, זה 16A. שכחתי את ה-A שם. הוא כתוב, אני בטוח שהוא כתוב. עשיתי 8 כפול 2, זה 16A. בסדר? והבא באמצעות A אם צריך. והנה זה גם גרם לי להתעורר. אבל לכל נקודות הקיצון יש לי רק אחת. נזכרתי. שיש לנו פונקציות שהן מוגדרות בתחום מסוים, קטן מ-12 או בין 1 ל-3, אז יש לנו משהו שנקרא נקודות קצה, נקודות קיצון קצה. הם לא באמת נקודות קיצון. אל תחשבו רגע איך זה קיצון, הם לא באמת. הם קיבלו את זה בפרוטקציה, את התואר הזה. מי זה הקצה שלי? 12. אז יש ב-12, אני רושם את הנקודה, 12, מה ה-Y שלה? או שתציבו במחשבון, או שמי שזוכר, יודע שכבר ה-Y 0. איך אני קובע את סוג הנקודה? היא לא באמת קיצון, אז אני מסתכל רגע, היא יורדת פה, זה יורד פה, מה זה מזכיר לי? זה מזכיר לי נקודת מינימום, נכון? יורדת, אז זה מינימום, זה מזכיר מינימום. על סמך הסתכלות קובעים, לא מנמקים. או כותבים מינימום, כי הפונקציה יורדת משמאלה. משמאל ל-X שווה 12. אז זה נקודת קיצון קצה, והיות וביקשו מאיתנו את כל נקודות הקיצון, אז צריך לתת גם את הקצה.
אם אומרים מצאי את נקודת הקיצון הפנימית, אז זה זו. אם אומרים את כל נקודות הקיצון, לפעמים אומרים כולל בקצוות או משהו כזה. טוב, מצאי את כל זה. סרטט סקיצה של גרף הפונקציה fx. סקיצה וסרטוט, סרטוט לא מדויק, של גרף הפונקציה fx. אז אני מקם את כל הנתונים. מה יש לנו פה? קודם כל, מקפיא תחום הגדרה, 12. והיא מוגדרת בנקודה הזו, בסדר? היא מוגדרת, אבל היא קיימת בנקודה, זה לא הסימפטוטה. בסדר? היא קיימת. הנקודה הזו 12-0, אין לי את הבעיה. היא גורמת לזה להתאפס. אם זה היה במחנה, אז כן, אז 12 לא היה כלול. אבל זה לא במחנה. אז היא מוגדרת מפה ושמאלה. מה יש לי? חיתוך. 0. 0. רשמתי. יש לי קיצון. זה לא מעניין, זה קיצון. 8, אני יודע ש-X שווה 8 זה פה. איפה ה-Y? איפה אני ממקם את ה-Y? זה לא משנה איפה אני ממקם, מה שכן אני יודע בוודאות, שזה חיובי. 16 זה חיובי כפול A, שהוא חיובי, אז זה חיובי. 16 כפול A, כי A חיובי, אז זה חיובי. אז איפה שהוא פה, זה לא חייב למקם את זה. זהו, נכון? אז יש לי פה נקודת קצה, הולכת למקסימום, יש פה חיתוך עם ציר, עם הצירים, וזו הפונקציה שלנו. הפונקציה, אנחנו לקראת סעיף ה, ואומרים לי, הפונקציה gx, פונקציה חדשה, היא fx מינוס 32. מה זה ה-fx ועוד משהו, ה-fx פחות משהו? מה זה הפונקציות האלה? זה הזזה. הזזה למעלה או למטה. אם זה שלילי, זה אומרים לי, קח את fx, תוריד אותה 32 יחידות למטה. את ה-y, 32 יחידות. כמו שהיא, עם הסימפטוטה, אם יש לה הסימפטוטה אופקית, גם אותה לא הוריד. הכל יורד כמו שהוא, לא כזה מסובך. אם זה היה פלוס, להרים אותה. 32 יחידות. נתון שהפונקציה הזו משיקה לציר x. מה זה שפונקציה משיקה לציר x? להשיק לציר x זה ציר x, זה או ככה, או ככה. זה נקרא משיקה. כלומר, זה אומר שנקודת הקצה יושבת על ציר x, אם היא מינימום או אם היא מקסימום. זה נקרא ציר x משיק לפונקציה, או הפונקציה נושקת לציר x. זה המשמעות. אז אם אומרים לי ש-gx, ואז אומרים, סרטט סקיצה של gx, ואחר כך בהמשך את a. אז בואו נראה, אז הבנו מה זה נושקת, אז בואו נראה. הבנו שזה הורדה, נכון? gx זה הורדה של fx. אז לקחת אותה, כמו שהיא, ככה, תחתכו ותורידו. אמרו שהיא נושקת, הנה. נושקת, אמרנו, זה רק דרך נקודת הקצה. ה-x לא משתנה. פה זה 12, בסדר? זה ירד. כמה ירד? מפה לפה 32 יחידות. 32 יחידות ירד. הורדנו 32 יחידות. בסדר? אמרו לי שהיא משיקה. מצא את A. בואו נראה מה המשמעות. אם לקחנו את זה והורדנו 32 יחידות, כדי שזה ישיק ככה, זאת אומרת שהקטע הזה, מה הגובה שלו? מה ה-Y פה? 32. נרשום פה, 32, הוואי. שוב, זה הורדה של fx 32 יחידות למטה. אמרו לי, אם נוריד אותה 32 יחידות למטה, היא נושקת לציר x. הנה. אז בכמה יחידות הורידו את fx 32 יחידות? זאת אומרת שהמרחק בוואי מפה עד לפה זה 32. אז ה-Y של הנקודה הזו, או הערך של הנקודה הזו, אני יודע שזה 8 ו-32. מורידים 32, זה נושק בדיוק לציר X. רגע, זה היה ה-Y של הנקודה. ב-A'ים. ועכשיו אני יודע שה-Y של הנקודה זה במספר 32. וזה שווה. נחלק ב-16, A שווה 2.
זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני מקווה שהסרטון הזה באמת עזר לכם להבין, להפנים כל מיני דברים בנושא הזה. אני אשמח אם תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, ביי.